שלום, כוזרי בית כף אלף. עוד על ארץ ישראל. אמר החבר, אמר הכוזרי, השמיעני מזה מה שיש אצלך מחמודותיך. אתה אומר שארץ ישראל היא מיוחדת, אז אנא תסביר לי במה. הלכות, אמר החבר, מזה אומרם, הכל מעלים לארץ ישראל ואין הכל מורידים. כלומר, אם יש ויכוח בין בני הזוג, אם לעלות לארץ, בן הזוג שאומר לעלות, הוא צודק. ואם יש מחלוקת בין בני הזוג, אם לרדת לחוץ לארץ, בן הזוג שאומר להישאר, הוא הצודק. הכל מעלים לארץ ישראל, ואין הכל מורידים. ודינם, על האישה המסרבת לעלות עם בעלה לארץ ישראל, תצא ולא כתובה. הוא רוצה לעלות, היא מסרבת לעלות. הוא לא יכול לקחת אותה עם מקל ולקשור אותה בחבלים. אז הוא נותן לה גט, אבל בלי כתובה, כדין מורדת. וגם בכיוון השני. ולהפך, בהפך זה, היא מסרב האיש לעלות, עם האישה לארץ ישראל, יוציא וייתן כתובה. היא רוצה לעלות, הוא לא, אז אי אפשר לקשור אותו בחבלים ולסחוב אותו. אלא אומר לו הבית הדין, אתה נותן הגט עם כתובה, כי אתה לא ממלא חובתך. זאת אומרת, הדבר הכי גדול, הקשר הכי עמוק, הכי רגשי, הכי פנימי, הכי קדוש, זה הקשר בין איש לאשתו. ודבק באשתו, והיו לבשר אחד, בשר מבשרי, עצם מעצמיים. ובכל זאת, הקשר עם ארץ ישראל הוא יותר גדול, יותר חזק, יותר עמוק, מהקשר בין איש. ולשטוף על פי זה, זה טרגדיה שהוא צריכים להיפרד. בשביל ארץ ישראל ייפרדו? כן. ואומרם, לעולם ידוע אדם בארץ ישראל ואפילו בעיר שרובה גויים, ועל ידוע בחוץ לארץ ועל אי אפילו בעיר שרובה ישראל. יש בארץ, נגיד, שלטון טורקי, ערבי, ויש עיר, כולם ערבים. שכם. ויש באמריקה, ברוקלין, אני לא יודע מה, מיליון יהודים. איפה עדיף לגור? שכם. ולא בברוקלין. אבל צריך להסביר. זה דיברנו עם אדם, אדם נמצא איפה שכולם יהודים, השפעה טובה. אדם נמצא איפה שכולם גויים, השפעה רעה, קושיה, תשובה. זה נכון. אבל ההשפעה של קדושת ארץ ישראל היא גוברת על ההשפעה הזאת. הוא מסיים, הוא מנמק שכל הדר בארץ ישראל דומה כמי שיש לו אלוהה, וכל הדר בחוץ לארץ דומה כמי למי שאין לו אלוהה. מה, אבל הוא לא מאמין בשם. לא אמרנו אין לו. דומה. כי כל הגלות זה אווירה שאין אלוהה. בארץ ישראל זה אווירה שיש אלוהה. והוא הדין. האם עדיף לגור בחוץ לארץ, איפה שכולם דתיים, או בארץ ישראל, איפה שכולם חילונים? לגור במונסה בניו יורק, או לגור בקיבוץ סנט חרוד. קיבוץ סנט חרוד. אבל יש לזה השפעה בכל דבר. השפעת ארץ ישראל גוברת. וגם תשובה,
לרבנים שאמרו לא לעלות לארץ. יש אמרו לא לעלות לארץ. למה? כי יצר לחכות למשיח. אבל רובם לא אמרו ככה. אמרו, תתקלקל שם. כולם כופרים חילוניים. רואים פה שזה לא נכון. עדיף עיר בארץ ישראל, כולם כופרים, עובדי עבודה זרה, וכופרים זה פחות חמור, ולא חוץ לארץ. וכן הוא אומר בדוד, כי גרשוני היום מסתפר בנחלת השם לאמור לך עבוד אלוהים אחרים, לא אמר לך כל אדם בחוץ על הארץ, כי לא עובד עבודה זרה. דוד היה נרדף על ידי שאול. בסוף הגיע למסקנה שמלכות ישראל הוא לא יצליח לחמוק, בסוף יתפוס אותו ויהרוג אותו. ולכן הלך לגור בארץ זרה. הוא אומר, כי גרשוני היום מנחלת השם, לאמור לבוא לך, עבוד אלוהים אחרים. אף אחד לא אמר לו לעבוד אלוהים אחרים. כן, אבל עצם העובדה שהוא צריך לצאת לחוץ לארץ, זה כאילו לעבוד אלוהים אחרים. אנשים שואלים האם אפשר לטייל בסיני, או לטייל בירדן. הרי זה ארץ ישראל, נכון. אבל זה לא מלכות ישראל, זה לא מדינת ישראל. שאלה מעניינת, מקום שהוא ארץ ישראל אבל לא מדינת ישראל, מה יהיה הדין? נו, זה הדוגמה, גת. גת זה ארץ ישראל, מה? קריית גת. אבל אז זה היה בידי פלישתים. טוב, אין ברירה, יהרגו אותו, עבר לשם. אז אתה רואה שאם אתה נמצא בארץ ישראל אבל תחת שלטון גויים, מבחינה מסוימת זה חוץ לארץ. לכן כשם שאסור לצאת מארץ ישראל, אסור לצאת ממדינת ישראל, לא למצרים ולא לירדן. כל זה בלי הבעיה ביטחונית, כי כל הזמן שירות הביטחון של יד הממשלה, דרך זה נקרא, מסעיר לא לצאת לשם. עלול להיות פיגוע. גם פה עלול להיות פיגוע, אבל פה מיד צהל מופיע וזה, ושם לא. היו פיגועים במצרים, אנשים מתו, לא מהיריות, אלא מאובדן דם, כי המצרים לא נתנו למדה שלנו להגיע. טוב. הוא כבר נתן למצרים מעלה על שאר הארצות, ודנו על שאר הארצות מגל וחומר, ואמרו, ומה מכרה מצרים שנייחדת עלי הברית אסור, שאר הארצות, לא כל שכן, כי כתוב לא תתעב מצרי, ובכל זאת אסור לשוב מצרים, לא תתעב מצרי כי גרעית בארצו, נעשה טיול שורשים. פעם היינו במצרים, לא, אל תצא למצרים. קל וחומר לא לפולניה או לא יודע לאן, לקבר ולאומן. אסור לצאת. אם אסור לצאת לטיולים לחוץ לארץ, אז למה יש פרסום בדפים של שבת? טיול לחוץ לארץ עם הרב פלוני, אוכל כשר למהדרין, ואז זה היה בגלל. תשובה. שאלו אותם למה, זה אסור. אז פעם באחד מעלוני שבת היה מאמר של הרב אליהו, אסור לצאת לחוץ לארץ לטיול, למטה טיול לחוץ לארץ כשר למהדרין. אחד תמים כתב להם, יש סתירה בין זה וזה. אמרו לו, אין סתירה, זה מחלקת הלכה, זה מחלוקת פרסמת של העיתון, אין סתירה. אני מקווה שלא. טוב. ומה אמרה? כל הקבור בארץ ישראל כאילו קבור תחת המזבח. לא רק לחיות בארץ ישראל, אלא להיות קבור בארץ ישראל. אבל כמובן, משברים מי שמת בא יותר ממי שניסה אליה מת.
אם אדם היה גר בארץ ישראל ומת פה, זה יותר מאשר גר שם ונקבר. לא אומרם, אינו דומה קולטתו מחיים לקולטתו אחר מיתה. הוא חי, מסר נשמתו, החזיר נשמתו. זה יותר. יותר מזה אמרו במי שיכול לשכון בה ולא שכן בה, מסיבה לסתו אלה אחר מותו, הוא משאיר בצבא, תביאו אותי לארץ ישראל להיקבר. אז למה לא בת החי? בחייכם ונחלי שמתם לתויבה, ובמיטתכם ותבואו ותתמו את ארצי. ביקורת חריפה של חז"ל. לא, יותר טוב להיקבר פה מלהיקבר שם, אבל סתם, מה פה זה בית פרות? פה זה בית חיין. והגיע הקפדת רבי חנניה, הקפיד, כעס. על מה הוא כעס? על מי, כאשר נשאל האם מותר לפלוני לצאת לחוץ לארץ לייבא משת אחיו, מצווה גדולה, גם מצווה להקים זרע לאחיו, גם מצווה להתחתן בשביל הילדים. אז אמר, אני יכול לצאת לחוץ לארץ? ייבום שקול, אשתו יציאה מן הארץ, ייבום מה שוקל. עד כדי שאמר, אחיו נשא גויה, ברוך המקום שהרגו, הוא ירד אחריו. רגע, אם אחיו עשה גויה, זה מצוות ייבום, ונחשור להתחתן עם גויה, הוא התחתן עם גויה. זה ביטוי, בגלל שהיא גרה בחוץ לארץ, הוא קורא לה דרך שלילה גויה. אז אחיו עשה עבירה, ירד לחוץ לארץ, התחתן עם אישה, ואתה תעשה עוד עבירה? עוד פעם תרד לחוץ לארץ להתחתן? ומאיסורם למכור קרקע לנוכרי. אסור למכור בארץ ישראל אדמה לגוי, כי זה עוזר להם לאחז בארצנו. ואיסורם למכור ריסות הבית ולניחו חרב. אסור למכור את אסור. יש מצוות יישוב הארץ, בניין הארץ. ומה שקשור לאומרם, אין דנים לקנסות אלא בארץ ישראל. מה זה דיני קנסות? תשלום ארבעה וחמישה, תשלום כפל. זה רק בארץ ישראל. פה יש חוכמה, שם אין מספיק חוכמה. שלא יצא העבד לחוץ על הארץ, וזולת זה הרבה. אדם יש לו עבד, נושא לחוץ לארץ. העבד אומר, אני לא רוצה לצאת. לא רוצה לצאת, ועד אתה מחליט? כן, הוא מחליט. אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה מן העבד, אבל אתה לא יכול להוציא אותו לחוץ לארץ. עד כדי כך. ומאהבתם את הארץ אמרו, כל המלך ארבע עמות בארץ ישראל מובטח לו שהוא בן עולם הבא. ואמר רבי זרע למין נוצרי שטען נגדו עד שנדחק לעבור את הנהר מבלי מעבורת. נהר לעבור לארץ ישראל לא הייתה מעבורת, אז הוא עבר במים או משהו. אמר לו, מה יש? מה אתה ממהר? מה, אתה יכול לחכות? ענה לו, משוקותו לעבור לארץ ישראל, כולם רצה דוח את המקום. ומשה ואהרון לא זכו לי. מי אמר, מי יאמר, תזכין עלי. אני לא מחכה, מצווה בא לידך. מיד, מיד אני אף לשם. אני לא מתעכב פה בראש. כן, הבאנו לך בו הרבה מאוד הלכות על חיבת ארץ ישראל. הלכות על לגור פה, לגירושין כדי לגור פה, ולהיקבר פה, ולהתחתן פה, ועבד פה. הרבה הלכות על מעלת ארץ ישראל. פסקה כף ג' אמר הכוזרי, אם כן אתה מתרשל
וחובת תורתך. אז אתה עצלן, אתה בטלן, אתה לא עולה לארץ. לא, אתה אישית. אתם היהודים, למה אתם לא עולים לארץ? אתה אומר דברים נפלאים על ארץ ישראל, ואתה תקוע פה בגלות. מה זה? שאין אתה שם פעמך, צעדיך, אל המקום הזה, ותעשהו בית חייך ומותך. אתה לא אומר, זה יהיה המקום, שם אחיה, שם אמות. למה אתה נדבק בגלות? שאלה כבדה. עד היום הזה, שאלה כבדה, חצי עם ישראל בו, חצי עם ישראל בגלות. הרוב באמריקה. ברוך אתה, אני הרוב שלו. תקוע שם. וגם הרבה שעלו, עלו כי בגלות היה רב אמר. עלו, נעשה שם טוב, חזרו. ואחרים באו לפה, התאהבו, נשאר. אבל אתה אומר בתפילה, רחם על ציון כי בית חיינו, החיים האלוקיים, ותאמין כי השכינה חוזרת אליה, שהשכינה נמצאת שם. אז למה אתה לא הולך? אילו לא הייתה לה מעלה אלא התמדת השכינה באה במשך 900 שנה בית ראשון והייתה לנפשות מנוחה והזדקחות בה. מי שיגר שם מנוחה מהישרים וזיכוך נפשי, כאשר יערה לנו במקומות החסידים והנביאים, אדם בא לבקר איפה שיגר הנשיא הנביא או הקבר של הנביא, הוא מרגיש נועם, זוך, קל וחומר. בא שישר השמיים, אז למה אתה לא עולה? זה גם מצווה, זה גם מקום של מנוחה, זה גם מקום של עלייה, גם מקום של שכינה. אני לא מבין. הוא כבר הסכים האומות על זה, הנוצרים אומרים, שהנפשות נקבצות אליה ממנה מעלים אותם אל השמיים. אפילו הנוצרים מודים שזה מקום קדוש. מי שמת, נשמתו בא לפה ומפה לשמיים. למה? כי פה זה שער השמיים. והמוסלמים אומרים כי היא מקום עלייה. גם המוסלמים ומשם הועלו הנביאים של האסלאם אל השמיים. וגם אחרים ושהיא מקום תחיית המתים שתתחיל מפה, והיא לכל מקום שפונים אליו בתפילה וחוגגים אליו. בתפילה פונים לירושלים המוסלמים והנוצרים, חוגגים לכיוון ירושלים, ואתה תקוע בגלות. והנה ישתח הווייתך וקריאתך נגדה ותחזה עיני עיני בשורה לציון ברמים מודים אנחנו לה. או צביעות, אתה צבוע, או עבודה בלי כוונה, עובד את השם, קורא בסידור, לא חושב אף מילה מה שאתה קורא, קורא ולא חושב. וכבר היו אבותי הראשונים בוחרים לדור בה יותר מקומות תולדתיו. אברהם, לך לך, מארצך, מארצך, מבית אביך. ובוחרים הגירות בא יותר מזרחות במקומותם. פה היו גירים, עדיפו להיות פה גירים מאשר שם אזרחים חשובים. וזה אף שלא שכנה באז השכינה הגלויה, שבשביל זה זר בית מקדש וכולו, אלא הייתה מלאה זוהמה בעבודת אלילים, והם לא ייחלו, התפללו, קיבו אלא לדבוק בה, ולא יצאו ממנה ביטות היוקר ורעב, אלא בציווי מאת השם. השם אמר לאברהם, רד! יעקב, רד! אם לא, לא היו יורדים. וירדו כאילו, הם עלי יכול, כי פשוטו ועלי יכול, ימות עם ירעב, לא בגלל שלא היה ריבה, אוכל.
ואחר כך היו משתוקקים שיישאו עצמותיהם אליה. עצמות יעקב אבינו ועצמות יוסף אבינו. אז איפה אתה עומד, מלך? ואומר המלך לכוזר, אתה מדבר על ארץ ישראל ואתה לא עושה כלום? ואמר לחבר, הוכחת לי מלך כוזר, נתת לי על הראש. יש עוד תרגום שכתוב, הובשת לי מלך כוזר. ביקורת קשה, אמר לחבר, הוכחת לי מלך כוזר. נתת לי על הראש, בצדק. יש תרגום, הובשתני מלך כוזר. אני באמת מתבייש. והחטא הזה הוא אשר מנענו מהשלמת ייעוד השם בבית שני. הייתה הבטחה אלוקית שתהיה גאולה בבית שני, אבל לא הייתה גאולה. אחר כך בית שני נחרב. ואתה יודע למה? למה? בגללנו. כי אנחנו חטאנו. כי לא עלינו לארץ. אז הפסדנו. באומרו, רוני ושמחי בציון. יהיה פה שמחה, יהיה פה רינה, יהיה פה נפלא, יהיה פה מידים מלכות, יהיה פה מדינה. אבל למה לא היה? שהרי כבר היה עניין אלוקי מזומן לשוב אליה כבראשונה. השם היה מוכן לחזור לארץ ישראל ולהיות פה כמו בזמן בית ראשון. אילו נענו כולם לעלות בארץ נפש חפצה, אם כולם היו מסכימים לעלות לארץ בשמחה, אבל נענו מקצתם ונשארו רובם ונכבדים בבבל. החשובים נשארו בבבל. כתוב משנה קידושין בסוף, 10 יוחסין עלו מבבל. כלומר, 10 סוגי אנשים עם משפחתיות בעייתית. ממזרים וכולו. חצאי גויים, אנשים לא חשובים. ומה הם החשובים? מה ירגישו שם טוב? ומחללי שבתות, נשואים עם נשים גויות, קטסטרופה. אבל זה אלה שרצו לעלות, ואלה לקח עזרה. שהרי כבר העניין אלוקים מזומן לשוב לראשונה, אילו נענו כולם לעלות נפש חפצה. אבל נענו מקצתם ונשארו רובם ונכבדם בבבלל, מרוצים בחסות של בבל ובעבדות, ובלבד שלא ייפרדו ממשכונותיהם וממעמדם. אוהבים את הרכוש שלהם ואת הכבוד שלהם, ולכן נשארו שם. אל תמציא לי אידיאולוגיה מסובכת למה לא עלו, כי חיכו לשכינה, כי חיכו לניסים. לא, אהבו את הכסף שלהם ואת הכבוד שלהם. רב הוא בחוץ לארץ, ברוך השם, רב חשוב, מביא ברכה וכן הלאה וכן הלאה, בא לארץ הוא שום דבר. זה בעיה, זה קשה לאדם לוותר. אמר לי בחור, למד בישיבה, עשה לי שליחות הרבה שנים באמריקה, הייתי שם רב, משכורת גבוהה, הוא גר בארמון, רכב, כבוד. נגמרה השליחות, הוא אומר, היה לי כזה ניסיון להישאר שם. חזרתי לבוא, מה אני פה? בקושי תלמיד שור ג', ניסיון קשה היה לי לא להישאר שם. מה אני פה? שום דבר. גם היום הוא לא רב, ושם היה. זה עולם אחר. לכן נשארו שם. שלא יספרו סיפורים.
קשה לאדם להיפרד מרכושו. הרכוש הוא לא נופל מן השמיים, עובד קשה. קשה לאדם להיפרד מכבודו שנותנים לו. אדם צריך שירגיש מעמד, שהוא שווה משהו, שווה. זה לא קל. בספר מסילת ישרים הוא אומר למה מרגלים. הוא מביא בשם ספר הזוהר, כי במדבר היו ראשונים ובארץ ישראל היו שניים. לכן הם לא עלו, לכן הם התנגדו. אפשר ללמד זכות שזה לא היה מודע, זה היה בלתי מודע. יכול להיות. אבל בגלל כבוד עשו כל זה. אדם הוא שואל, מה עדיף להיות רב בחוץ לארץ או פה סתם מורה? פה סתם מורה, פה סתם פקיד, העיקר שתבוא לפה. ואולי עליהם אמר שלמה בדרך חידה, בדרך משל, אני ישנה שיר השירים וליבי ער. מי אני ישנה? עם ישראל. קינה את הגלות בשינה. אתה בגלות, אתה נרדם, אתה שוכח את הכל. אתה שוכח שיש ארץ ישראל. וקינה את הגלות בשינה ותישאר הנבואה ביניהם בהירות הלב, כי היו עדיין נביאים. חגי, זכריה ומלאכי, שלושת הנביאים האחרונים, הם היו בבבל והם עלו כמובן. קינה את הגלות שלה. כל דודי דופק, קריאת השם לשוב. דודי זה הקדוש ברוך הוא, שאומר תחזור, תחזור, תחזור. שראשי נמלטל, כינוי לשכינה יוצאת מצל המקדש. השכינה בגלות, שכינתה בגלותה, השכינה עצובה בגלות, מסכנה בגלות. רוצה לחזור יחד איתנו, כי אין לה שריטה יזד. ואז אמר פשטתי את קוטנתי, כינוי לעצלותה מהזוהר, מהנות לשוב. כבר בבא הורדתי את הבגדים, אני אתלבש, לפתור את הדלת. אני התיישבתי בגלות וקניתי בית ומצאתי עבודה, עכשיו כל זה ירד לטמיון. פעם הייתי בחוץ לארץ בשביל גרעין עלייה. אמרו, תראה, יש קבוצה, זוגות צעירים רוצים לפגש איתך. צעיר ודינמי, ככה אומרים, צעיר ודינמי. אמרתי, בבקשה. הם רוצים לעלות לארץ, בבקשה. נפגשתי, 10 זוגות. כן, מה יש? אנחנו החלטנו לעלות לארץ, אנחנו יודעים לארץ, נו, יישר כוח, יישר כוח. אז מה זה, יש לכם שאלות? הוא רוצה לדעת, איך מוצאים פרנסה, מקצוע זה, מקצוע זה, אני הייתי מה שידעתי. אחרי שנה, עוד פעם אני שם, בגלות, בשביל גרעין עלייה, שתוכל. יש קבוצה צעירה ודינמית שרוצים לעלות לארץ, ומגיש את זה. נו, בבקשה, נפגש אותם אנשים. אמרתי, אבל אמרתם שאתם עולים? כן, רצינו לעלות. אבל בא איש מניו יורק, עטוב שחורים, לבוש שחורים, אמר לנו לא לעלות. אמרתי, למה? כי עוד מעט יבוא משיח. תכף ומיד ממש, ממש תכף ומיד ממש ממש צריך לבוא המשיח, אז יותר טוב לעלות עם המשיח. זה סיפור לפני 30 שנה, כן? תכף ומיד. כיוון שהייתי מעוצבן, סיפרתי להם בדיחה. אישה חוזרת הביתה, בוכה. אומר לבעלה, למה את בוכה? או ג'וזפינה, למה את בוכה? באמת הרב אמר שעוד מעט יבוא המשיח. נו, אז מה הבעיה? מה הבעיה? עד שקנינו דירה,
עד שמצאנו עבודה לבן שלנו, עד שמצאנו מקום באוניברסיטה לבת שלנו, כל זה עכשיו ירד לטמיון. אמר לה בעלה, אל תדאגי, הרבה צרות באו על עם ישראל, והרבנים התפללו וביטלו את הצרה, גם את הצרה הזאת הרבנים יבטלו. הם הסתכלו עליי, בכלל הוכיחו, ידעו שזה אמת. יבוא המשיח, הם לא יעלו. למה? לא יודע למה. עוד מעט, וזה בטיפול, צריך לסדר, זה יגמור. יום אחד נסעתי ברכבת התחתית בניו יורק, למדתי ספר. הוא אומר, יהודי אמריקני, שלום, שלום. אתה מארץ ישראל, כן, אני מארץ ישראל. איך זה שם? שם זה מעולה. הבעיה, איך זה פה? איך זה פה? פה זה ופה. אמרתי, צריך לעלות לארץ. אז הוא אומר, בארץ מסוכן. מה זה מסוכן? כלומר, אני גר בצפון, 2 קילומטר מהגבול. ובלילה יוצא. ובאחד בלילה. אתה יוצא לניו יורק באחד בלילה? אני לא יוצא. בשש בערב. ואתה אומר לי ששם מסוכן? אז שאלת מלכודת. מה אתה מעדיף? שאני אשאר פה ואשלח לך כסף? או שאני אעלה? אמרתי לו, תראה, אני אוהב אותך יותר מכסף. אני מעדיף שאתה תעלה מהכסף שלך. אבל יש לי פשרה. תמיד זה טוב פשרות. תעלה עם הכסף. כי אם לא תעלה עכשיו, יכול אחר כך, כשתרצה לעלות, זה יהיה בלי הכסף. חבל על הכסף. בקיצור, מאוהבים. פשטתי את כותנו. אמר, דודי שלח זדו מדחור. על הפצרת עזרא ונחמיה והנביאים עליהם עליהם השלום בהם. הנביאים אמרו, תעלו, חגי, זכריה, מלאכי, עזרא, נחמיה. נו, עד שנענו קצתם, 40,000 מתוך מיליונים, היענות שאינה מספקת, וניתן להם כפי כוונת ליבם. כי הקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד כפי מה שכל אחד מוכן לקבל. אפשר לקבל מרק, בבקשה. אתה מביא צלחת קטנה, תקבל קצת מרק. צלחת גדולה, הרבה מרק. הקדוש ברוך הוא מוכן לעשות הרבה ניסים ושנוכל להיות בארץ, אבל אם אף אחד לא רוצה לעלות, אין לו למי לעשות ניסים. ובאו העניינים מקוצרים, כפי קיצורם. אם אתה מקצר, הקדוש ברוך הוא מקצר לך. אם אתה לומד תורה, הקדוש ברוך הוא יעזור לך להבין. הוא לא עוזר לי להבין, כן? כמה אתה לומד כל יום? 7 דקות. אז הוא עוזר לך 7 דקות. תלמד 7 שעות, יעזור לך 7 שעות. כי העניין האלוקי איננו עולה ביד איש, אלא כפי הזדמנותו לו. אם מעט מעט מן הרבה הרבה. תלוי באדם. תלוי בהכנת המקבלים. השפע האלוקי הוא אינסופי. זה תלוי במקבלים. אומר רבי אברהם בן עזרא, והמופת, ההוכחה השכלית, שזה תלוי במקבלים. כי השמש תשחיר את פני הכובס ותלבין את הכביסה. אז השמש, מה היא? משחירה או מלבינה? תלוי מי. אז הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה הרבה, נותן לך הרבה. הרבה קדושה, הרבה טהרה, הרבה ניסים, הרבה בניין. אתה לא רוצה, לא. עכשיו רצינו הרבה. והנה הקדוש ברוך הוא עזר לנו, תראו איזה מדינה מופלאה. בעת שני יגול מסכן, היהודים המיללים האלה. אנחנו אשימים. ואילו היינו מזדמנים לקראת אלוהי אבותינו בלב שלם, בזמן בית שני, עולים הרבה, בהמון, בשמחה, היינו נעזרים ממנו
כמה שנעזרו אבותינו במצרים. ולא היה לנו גלות נוספת, אבל לא עלינו. עכשיו ברוך השם עלינו, לא כולם, אבל הרבה, ברוך השם. ואין דיבורנו השתחוו לך קודשו, השתחוו לאדון רגליו, ומחזיר שכינתו לציון. כל הביטויים האלה של געגועים לארץ ישראל, געגועים נוראים, אלא כצפצוף הזרזיר והתוכי. התוכי, הוא למד מילים בעל פה. שלום. הוא מבין מה שהוא מדבר? הוא לא מבין. חיקוי. אז אתה הוא חיקוי, כתוב לך בסידור, ומחזיר של אותו לציון, ומחזיר אותו. סליחה אדוני, אני שמעתי אותך. המחזיר של אותו לציון, אני מארגן עלייה לארץ, אתה הנה דף הרוצה לרשם. מה פתאום? אבל אמרת המחזיר של אותו לציון. סתם, לא. לא, באמת. ואתה מפגיע לי לתפילה. ותראה זה עדיין למשל עצמך. היה פרופסור רב בצרפת, פרופסור גדול, צדיק, ירא שמיים, פרופסור נהר. הוא כותב, עברתי שלושה שלבים. כשאמרתי, המחזיר של הטלציון. שלב ראשון אמרתי, זה תפילה, המחזיר של הטלציון. שלב שני, אמרתי לתלמידים. המחזיר של הטלציון. צריך לחזור לציון. שלב שלישי, לקחתי את המזוודה שלי ועליתי לציון. ברוך השם. וזולת זה צפצוף וזרזיר ותוכי. איננו יודעים מה שאנו אומרים, וזהו וזולתו. אדם לא שם לב, הוא סתם אומר מילים. כאשר אמרת נגיד כוזר, מלך כוזר, מה שאמרת, לצערנו, זה נכון. זה נכון אז, וזה נכון היום. אלא היום, פחות. הרבה הרבה פחות. התקדמות. בזמן משה רבינו, מתוך 60 ריבו, שניים, יהושע וכלב. זה לא הרבה. בזמן עזרא ונחמיה, מתוך מיליונים, 40 אלף. 40 אלף זה יותר משתיים. והיום כבר 6 מיליון. אז בכל זאת מתקדמים, לא, אי אפשר לומר, לא הולכים על מה. אבל יש עדיין אנשים מואבים בגלות. בישיבת הכותל יש תוכנית לימודים לבני חוץ לארץ, תלמידים. הוא בא, שנה, לומד תורה ו... חוזר לחוץ לארץ. ובהרבה ישיבות יש תוכנית כזאת, חוזר לחוץ לארץ. פה אין תוכנית כזאת. בגלל שתי סיבות. א', זה אמריקאים רגילים ללוקסוס, לא איזה פה פנימיה תפוקה, וזה הדלת לנסגרת המיטה, וזה הכל, והגיע את זה בעצם. לא יכול. ב', יש פה אווירה יותר מדי ציונית. לא יודע מה זה יותר מדי, יותר מדי בשבילה. עדיין בשבילת הכותל הם ציונים, אבל פה יותר מדי. גם במרכז הרב אין תוכנית כזאת, יותר מדי ציונים. גם ברמור אין, יותר מדי ציונים. חבל. הם משלמים הרבה כסף. משלמים שכר לימוד, $2,000 בחודש. היו לנו 10 תלמידים כאלה, אפשר להחזיק כל הישיבה. אז פעם אחת ניסינו לפתוח תוכנית כזאת, והתלמיד אחד שממילא גר בארץ ולא היה לו כסף. לא משנה, העיקר למד תורה בשמחה. דבוקים בזפת של הגלות, טרגדיה נוראה. כל הצרות שיש לנו בארץ, כל העיתון מלא צרות, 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 צרות. לעומת הצרה הזאת, שלא עולים לארץ ומתבוללים שם, זה כלום. זה צרת הצרות. זה אונייה מתערפת בלב ים,
כל שנה, כל יום 300 אנשים מתבוללים. 3,000 אנשים. 300 אנשים. כל שנה 100,000. כל 10 שנים מיליון. 60 שנה 6 מיליון. שואה 6 מיליון. התבוללות עוד 6 מיליון. זה היום הנור. אפשר להתפלל שיהיה נז ושאלו לארץ. עד כאן לימוד ספר הכוזרי, לא גמרנו, אבל גמרנו על ארץ ישראל. שבוע הבא אין שיעור, שנה הבא אין שיעור. מי שרוצה ימשיך לבד. עד כאן סעודת סיום. כל אחד יעשה לעצמו סעודת סיום לפי מצבו הכלכלי, ביסקוויט אחד, משהו כזה. ברוך השם. כדאי ללמוד לבד, עם חברותא, כל המשך ספר החוזר.